שב, דף קוף, חוף, א', השיעור מתחיל בעזרת השם במשנה. נוכרי שבו לכבויז גוי, שבא לכבו דליקה שפצע בשבת, אין אומרים לא יכבה. אסור לצוות עליו, לבקש לו, תכבה את האש. למה? כידוע, חכומים גזרו אמירה לנוכרי שבוס. אסור לבקש לגוי לעשות עבורי מלאכה, אפילו לא איסו דה רבונו, כמו שטייסס מביאים, עבורי בשבת. למה? חרבקי ואיגר מציין רש"י באבוי דזורי, שם רש"י אומר, זה כלול בכלל האיסור שלמדנו לפני כמה דפים ודאבר דובו, דיבור אסור בשבת, אסור לבקש לגוי, תעשה עבורי מלאכה. למעשה רש"י כאן בתחילת הגימורי, בעיקר בדף קנ"ג, הוא מפרש שזה משום שליחות, שהגוי שלוחי לעשות מלאכה בשבת, למעשה אין שליחוס לנוכרי, אבל חכומים גזרו שיש שליחוס לחומרי. ברמב״ם כתוב שאתה אמור יבוא הישראל עצמו לעשות מלאכה, לכן גזרו שגם לא יבקש לגוי. ולכן אין או אומרים לו לא יקבי המצד שני, ואל תכבה. אין צורך לומר לו אל תכבה. אין צורך למנוע ממנו מלכבות, לא צריך למחות בידו. מפני שאין שבי סוסו יעליין. גוי, אני לא מצווה שהוא ישבוט. אני אוהב את כנעני שלי, אני מצווה שהוא ישבוט, אבל גוי, שיעשה מה שהוא רוצה. אבל קוטן שבו לחבויס, קוטן יהודי, אין שם מלוא צריכים למנוע ממנו לכבות, מפני ששוויסוסו ילם, כמו שנראה בגימורי. אומר הבאמי, בדלייקו התירו לוימה, כל עמך בעיניו מפסיד. ציווי, לך תכבה, לא אומרים. אבל רמז, הוא מכריז, מי שיכבה לא יפסיד, הוא יקבל תשלום מוצאי שבת, כיוון שזה רק רמז, מותר בדלי בדלייקו שזה הפסד. אומרת הגימור, נאם המסייע להם ממשנתנו. למדנו נוכרי שבו לחבויס אין אוימום לוי כבי ואל תכבי. מפני שאין שוויסו שלא כבי עוד אלוהי אמרין אלי או כל עמך בן המפסיד אמרין אלי אומרת הגימור, עד שאתה מדייק מהרשא תדייק מהסייפה, להפך אין מסייפה. אל תכבי לא אמרין אלי וכל עמך בן המפסיד לא אמרין אלי אם כדברי רבה מלמה המשנה אמרה רק שלא צריך למחות בידו מלכבות. המשנה הייתה צריכה לומר חידוש יותר גדול, לא רק שלא צריך למחות בידו כשהוא מכבה, מותר לו גם לרמז שכדאי לו לכבות. אלו מהו לקה למישמע מה מינו. זאת אומרת, אומר רש"י, כאן יש ברש"י המשמעות כזו, בספר משמעות הפוכה. זאת אומרת שאחת מהם היא לאו דווקא, אלא נשנתה אגב השני. אנחנו לא יודעים מה רש"י דווקא, או הספר דווקא, ממילא אי אפשר ללמוד מהמשנה כמו רב עמה, גם אי אפשר להוכיח להפך מרב ולמעשה נפסק קרבאמי. תונו רבנו, רבנו, מייסף ונופלו דליקו בשבת בחצרו של יויסף בן סימוי בשיחין, שם מקום, ובו אנשי גיסטרה של ציפוירי, אנשי השלטון, לחאבוס, למה? מפני שאפוטרופויס של מלך הוא היה ממונה על ממונו. ולוי ניחון, יויסף לא ניחון מפני קבוי דה ונעשה לו נס ויורדו קשומים וחיבו. לא ערב הוא אמר הם לא צריכים להפסיד הם רצו לעזור לי שיגר לכל איכון מהם שבא לכבות שתי סלויים. על הפרקוס שבוהם למפקד שלהם חמישים. וכששומו חכומים בדובו במעשה שהיה אמרו לא יהיו צריך לקח לא צריך למנוע אותם. שהראשוני נו נוכרי שבו לחבויס אין נאמר להיכבי ואל תחבי. אומר המארשולם באמת הוא כן מנע אותם? אומר המרשו, לא כתוב מפני איסרו שבס, כתוב מפני כווידא שבס. הוא חשש שיחשדו שמא הוא אמר להם לכבות. לכן זה, הוא לא רצה שיהיה זלזול בשבת, אז הוא מנע מהם לכבות, ומהשמיים שילמו לו, עשו לו נס שהגשמים כיבו את הדלקו. מה למדנו אבל קוטן שבו לחבס אין שוי מילוי מפני ששבי סוסוי עליהם. זאת אומרת, כל מי שאורי קוטן שמחלל שבת, צריך למנוע אותם מחילוש שבס, אפילו שקוטן... לא מחויב במצווה, שם אסמינו קוטן אויכל נביילס בזן מצווה נא לב להפרישו. זו סוגי ידועה ביבומס. דוגמה, אויכל נביילס, זו דוגמה לכל אביירה שקוטן עושה. בזן ובזן זה לאו דווקא כל מי שיכול למנוע אותו. כאן למדנו מצווה נביילס מחילול שבת. ושם ביבומס מובא מעשה שנעבדו המפתחות של ביסא מדרש בסוס הרב עם אמר רבי ירחונון, ככה רש"י מביא, שם הגרסה קצת אחרת, שהוא נתן עצה, שישלחו שם ילד וילדה לשחק, ואז הם ימצאו את המפתחות, והם יביאו את זה. זאת אומרת, שלא יצטרכו למנוע מהם להביא זאת מושהו סורר ומושהו סיוחיד, כי קוט נויכן אביילס ואזן אימא צווין להפרישי. קם במשנה מאשמה להפך. אמר רבי ירחונון, קם במשנה מדובר בקוט נויסה לדעס אוביב. יש לו שכל להבחין שהאבא שלו נוח לו מהכיבוי. ואז אסור, למה? אומר אשבי אבומס, אז זה כאילו שהאבא מצווה עליו לכבות. וזה ודאי שאסור, כי ספיאס איסורים, לצוות לעשות איסורים, להאכיל איסורים, ודאי שאסור. שואלת הגימורי, המשנה הרי מחלקת, שנוכרי לא צריך למנוע אותו, וקוטן כן צריך למנוע אותו. שניהם מדובר באותו אופן. דקאבוסוגה בין נוכרי דקוביד לדייתא די ישראל. מישורי, גם אם הנוכרי עושה זאת דעה עשה ישראל כאילו שציווית לו. עונה הגימורי, נוכרי לדייתא דנפשי קוביד, שהישראל נוח לו מהכיבוי, אבל הוא חושב על עצמו, הוא יודע שמוצאי שבת הוא יקבל תשלום, ולכן זה נחשב שהוא עושה לעצמו, ולא עבור הישראל, ולכן לא צריך למנוע אותו מלכבות את הדלייק. אומרת המשנה, כוי פין קוי על גבי הנר בשביל שלא יטע אחוז בקוי יש נר שדולק מדי חזק, מפחדים שהקורה, התקרה, תדלק. מותר לקחת קרה ולכפות על גבי הנר, רש"י אומר באופן שזה לא מכבה. הוא מניח קצת אוויר, ורש"י שאומר מדובר בקערה של חרס, מתכת יכולה להתלהט, ואז הם אוויר. ומה החידוש? אז פשס החידוש, רש"י שמביא שלא כמו רבי צחוק, שמותר לטלטל כלי לצורך דבר שאינו ניטל, הקוירו היא דבר שאינו ניטל, מותר לטלטל כלי שאינו מוקצה לצורכו. דלוי כרבי צחוק שאומר אין כלי ניטל, אלא יוצר דובר הניטל. ולמעשה מה רבי צחוק יפרש את המשנה הגימור בדף מ"ג אומרת שרבי צחוק יפרש שמדובר שהוא נטל את הקליק הוא צריך לפנות את מקומו ואז הקליק כבר בידו מותר לו לכסות עם זה גם לצוי ריח דוב או שאינו ניטל. אותו דבר כופין קורה ועל צויו של קוטן כמו שנראה בגימורי ועל אקרוב שלו התישח כדי שהאקרוב לא ישוך אותו מותר לו לצוד אותו כי הוא לא מתכוון לציידה. פשטס כמו שלמדנו בפרק שמונה שרוצים משנתנו כמו רב שמן, מלוך השן צריכו לגופו אסורה רק מדרבנו, וכאן הצידו אינו צריכו לגופו, הוא לא צריך את הוא צריך רק שהעכוב לא ישוך אותו. ממילא זה רק דרבנו, ממוקם חשש נזק לא יגוזרו. אומר רב יהודה, מייסה בו לפני רבו יוחנן בן בערוב? ערוב זה שם מקום, ושם היה מישהו שכיסה בשבת אקרוב עם קערה. ואומר רבי יוחנן בן זכאי, חויששני אלוהים לא מחטוס, אני חושש, האקרוב לא רץ אחריו. אני לא יודע אם זה היה מצב של פיקוח נפש, אם זה לא היה מצב של פיקוח נפש, אז ייתכן שהוא חייב חטוס, אם זה היה מצב של פיקוח נפש, משום ציידה. פאשטס הוא סבר, באמת רב יהודה אומר זאת כמו רב יהודה, שמלוך שנצריך לגופו האסורה מדוי רייסה. אומרת הגמורה, רב יהודה ורב ירמיה בר ורב חונו ברובה שלושת המורים, אילו, איקלעו, נקלעו לביתו, לבי אובין, דמין נשיקה, ישם מקום. עכשיו כך, נכנסו שלוש, לרב יהודה ורב ירמיה בר אייסו עייסו לאופורייסי, ואולי מיטות לשבת עליהם, הם ישבו על מיטות בזמנם. לרב חונה בר אולי היה חשוב בעיניו, לו יעיסו לה, הושיבו אותה על הקרקע. אשכח רב חונה בר ראה, שאובין מסנלה לברי, הוא לומד איתו, עם הבן שלו, את המשנה שלנו, והוא פירש לו, ועל צויו של קוטן, קוטן שהטיל צואה באמצע הבית, והוא לחסות זאת עם קערה, מפני קוטן, כדי שהקוטן לא יבוא להתלכלך בזה. או מלא הוא היה בכעס עליו שהוא לא כיבד אותו אז הוא רצה להקניט אותו אז אמר אבין שתיה עובין השוטה מסנה שטוסה לבני הוא מפרש את משנתנו לבנו בדרך שטוס. זו כוונת המשנה על צוי של קוטן? והלא היא עצמו מוכנס לכלוב עם צוי של קוטן ראויה לאכילת כלבים וכלבים מצויים בדבר שראוי לאכילת כלב הוא לא מוקצה אז לא צריכים להביא קרב לכפות על גבי הצוי או מותר להוציא אותה בידיים וחי תימא זה כן מוקצה, זה נוילד. בערב שבת זה לא היה, דלוי חזי למת מויל. ואותן יהדבר שרגיל לבוא, הוא לא מוקצה. מה למדנו? נהור אי סמוישכין, ומאיון אי סנויבין, ערין כרגלי כל עודו. ההלכה היא שגם חפצים קונים שביתה. כמו אדם יש לו רק אלפיים אמו ללכת, גם חפץ אסור להוציא אותו חוץ מאלפיים אמו. אבל נער שהמים באים ממקום רחוק באמצע שבת, באמצע יום טב, לא אומרים שזה הגיע מחוץ לתחום, אלא מי שדולה את זה הוא... מקבל את התחום שזה שדלה את זה, כי הם לא נחים, הם לא שובתים. הם מים מוקצה? הרי בערב יום טבע, בערב שבת, המים האלו לא היו רחוקים מכאן מאוד מאוד. הם לא היו מוכנים לפניו, הם באו באמצע שבת, למה הם לא מוקצה? כי הם רגילים לבוא. אז גם הצועה של קוטנה, רגילה שהיא תבוא, היא לא מוקצה. שואל אותו אוביל, אתה צודק, נו, אבל איך מפרשים את המשנה ולאיך אסנה? אמר לו, המישנה שאומרת על צועה של קוטנה, אין הכוונה צועה של קטן. האם על צועה של תרנגוילים, שהיא לא ראויה לכלום, אפילו לא להכיל של קוטנה כוונה מפני קוטנה, שהקוטנה לא יתלכלך מותר לכסות את זה. שואלת הגימור, למה אסור להוציא את הצוי של תרנגולים? כי היא מוקצה. אבל בטיפוק לדאווה גרף של רי ההלכה היא, כמו שמובהר בגמורי בייצה, גרף זה כלי חרס שבתוכו מתפנים, מותר להוציא זאת מהמקום שהאדם יושב בו, כי מפני כובד הבריאס חז"ל לא גזרו מוקצה. אז גם כאן הצואה מאוסה, מותר להוציא אותה. וכי תאם הגרף של רי אגב מונעין, אי וגופי לא יהיה דווקא גרף של רי, ביחד עם הכלי תראו חכומים. אבל הוציא את הראי בידיים עשו, זה לא כך. והוא עכבור, כך ביספמר כדר רב אשה. בין הפסמים של רב אשה מצאו בשבת עכבר מת, וזה מאוס. ואומה לו, אמר להם רב אשה, יש כאן היתר של גרף של רי, נקוטו בצוציסי. תוך בזנב של העכבר, והפקו, תוציאו אותו. אז גם כאן אפילו שהצואה לא מונחת בכלי, אפשר לקחת את הצואה ולהוציא את הגרף של רי. ריי. עונה הגימורה באשפו, הצואה בהשפעה במקום שלא מפריע לאנשים. הגימורה הבינה, השפעה בדרך כלל היא ברחוב. אם כך, למה צריך לכסות את הצואה בשביל קוטן שלא יתלכלך בזה? וקוטן באשפו, מה היא בועלה? מה הוא עושה שם? עונה הגימורה בחוצר. שואלת הגימורה, אם כך זה מונח בחוצר, שוב קשה, חוצה נמי, גרף של ריי, הוא אדם מסתובב שם, אז זה לא, זה מאוס עליו שיש כאן צואי, מותר לו להוצ לא עונה הגימוריה באש פה שבחוצר. אז זה מקום שאין אתר של גרף של רי, אבל זה מקום שהקוט מסתובב, לכן יש עניין לכסות זאת בקערה. מה למדנו ועל אקרוב של את אישך, אומר רבי ישועי בלוי, כל המזיקים שעלולים להרוג נהרוגין בשבס. הגימור הבינה כעת שמדובר אפילו שהם לא רצים אחריו, אלא כדי לסלק את המזיק עם העולם. למה? הוא סובב כמו רב שמן, מלוכו שהם לגופו אסורה רק מדרבנון. כאן הוא רוצה להרוג לא בשביל להשתמש עם הבעל חי, הוא רוצה להיפטר ממנו. זה אסורה רק מדרבנון, במוקם חשש שהם יהרגו אנשים, לא יגוזרו. מוסי ורב יוסף למדנו בברייסה, חמישו בעלי חיים נהרוגים בשבס. ואילו אין זבוב שבארץ מצרים, וציר עו שבנינוי, ואקו שבחדאייב, ונוח שבארץ ישראל, וכלב שויטה בכל מוקם. עכשיו כך, מאני, כדעת מי שנויה דרייסא, אילי מרב יהודי, או אמר מלאכו שנצריכו לגופו, חייבו לו. אז כל זמן שזה לא פיקוח נפש, איך יתירו דוי רייסא להרוג אותם? אלו לאברבשימין, סדרג דרבונון, והאנר דווקא חמש, אלו שהם מועדים להמית, אודשורא אחרין אלוהים. לא כמו רבי שעה בלגי שכל המזיקים. עומר רבי ירמיה, ומא נמלון דהום התרצתי, מי אומר שזה ברייסה מדוקדקת, דלמא משבשתי, הברייסה הזו לא נשנתה בתוספתא של רבי חייב הרביישה שבדקו כל ברייסה מדויקת. רבי יוסף, אתה מביא את הברייסה, אולי לא מדויקת. עומר רבי יוסף, אנו מסנינו לו, אני הבאתי את הברייסה, אני שניתי אותה, והוא הסיגנו לו והקשיתי ממנה על רבי שעה בלוי, ואנו התריצנו לו, אני אתרץ. ברוצו אחרוב ודברי הכול. רבי ישע בלוי דיבר, שהם רצים אח גם לרבי יהודה מותר להרוג. פיקוח נפש, דרך כלל, את הרקולו. הברייסה הזו מדברת שהם לא רצים אחריו. לפי רבי יהודה אסור להרוג שום בעל חי. לפי רב שמן, שזה רק ולא חושב שצריך לגופו. אבל גם לא התירו את כל הבעלי חיים רק חמש אלו שהם מועדים להזיק. טונה טנק עמי דרובע בר אבוניו שנה לפניו ברייסה. ההוירג נחושים והקרבים בשבס כשהם לא רצים אחריו, אלא סתם לסלק מזיק עם העולם. אין רוח חסידים נוי חיימנו. החסידים לא נוח לו ממעשיו למה הוא הורג בשבת? עומר לה אמר לו רובי בר אבונה, ואוי סתם חסידים, אין רוח החום ממנו יחומם. פשטס מבואר כאן, כך מפרשים המפורשים בדעס רש"י, שהוא חולק באמת על רב יוסף, הוא מפרש את דברי רב ישוע בלוי כפשוטו. כל המזיקים נהרוגים בשבת, הפרייסה שרב יוסף הביא לא מדוקדקת, לפי רב שמן, כל האיסור רק מדרבונון, וכדי לסלק מזיקים מהעולם לא גזרו. אומרת הגימוריה, רובי בר אבונה חולק על אביו, ופליגה דרב אבונה, דרב אבונה חזי או מלא שלימיתינו לכולו, הרגת דבורה אחת, הרגת את כל הדבורים שבעולם, מה יש לך מזה? זאת אומרת שלא מצא חן בעיניו מעשה כזה, לא כמו בנו שאומר שכן כדאי להרוג מזיק שהוא, שהוא רואה בשבת. דונו רבנו, נזדמנו לוי נחושים ועקרבים, לאו דווקא בשבת. מדובר כאן סתם באופן כללי. נזדמנו לפניו נחשים ועקרבים, אורגון הוא הצליח להרוג אותם, ביודע שנזדמנו לוי לאורגון, אומר רשי, הם היו מזומנים להזיק, ומשמיים הזמינו אותם לפניו כדי שיהרוג אותם, מגלגל מזכוס על דזקה למנוע שלא יזיקו. לא יורגון, אבל גם הם לא הרגו אותו, ביודוע שנזדמנו להורגוי, ונעשה לו נס מן השמיים. הוא צריך לשוב בתשובה, הוא יודע שיש לו... היה עליו תביעה להרוג אותו, נעשה לו נס. עומר רול לביתי מראבי בר בר חונה. עומר רב יחנון, בני שויפים שויפימוי, דווקא אשר שם... אמר נחש לפני שהוא נושך. הוא שורק שריקה, הוא עשה כבר את השריקה, זאת אומרת שהוא הולך באמת להרוג אותו, ואז הוא הצליח להינצל ממנו, אומרים שנזדמנו להורג ונעשנו נס מן השמיים. עומר הבא בבר-כהנא פעם אחס נופל איכוד נפל נחש בביס המדרש. ועומר, בשבת זה היה ניוטי איכוד, יהודי, שגר בעיר ניוט, אז אומרים ניוטי, ואורגוי. עומר רבי, פוגה בוי יויצא בויל, זה שהרג אותו דומה לו, הנחש, או דומה לנחש, היא בוילה, מה רבי התכוון? הוא התכוון לשבח אותו או לגנות אותו. פה גם הוא כיועצת בוידי שעה פירוביד, הנחש רוידף, הגיע כאן אדם רוידף וגם והרג אותו. אוי לא, שהוא התכוון לומר, כמו שהנחש לא בסדר, גם הוא לא בסדר, מה אתה הורג נחש בשבת בשעה שהוא לא רודף אחרי אנשים, זה לא פיקוח נפש. תושמע, דרבבה ברי דרב חי ברבי ורב זיירי, אבו יס ועקיל עד ברבי ינאי. הם ישבו במבוי לפני ביתו של רבי ינאי. נופק מיסם ביניו יצא מביניהם. דיבור בו מיניה רבי ינאי. מה להרוג נחושים ואקרבים בשבס כשהם לא רצים אחריו אלא כדי לסלק מזיקים מהעולם. אמר לו ציר או אני או הרג. נחוש לא ועקוף שהם יותר מועדים להרוג מאשר ציר או לוי לא. כל שכן. אז רואים שבאמת מותר להרוג את כל המזיקים. המסתומר רבי התכוון לשבח את אותו ניותי. אומרת הגימורת דילמי מאשר שרבי ינאי התכוון שהוא רג גם צירו לפי תומוי. מה הכוונה לפי תומוי? הוא הולך, הוא מגיע המקום של נחש, הוא הולך על הנחש. רש"י אומר, לא שיעמוד עליו ויארגנו להדיה, הוא הולך לתומו, ונחש או עקרב בפניו, אין צריך להישמט ממנו ולעטות את הדרך, אלא דורוך יבוא ילך, ואימז בדריכו עושה יומוס, הוא לא מתכוון להרוג אותו. דובו או שעמיס קאב לפי רבי שימיה מותר, לפי רב יהודה אסור, אומר רש"י כאן חידוש, יש חולקים, שלפי רב יהודה זה גם אסור רק מדרבנון, ומוקם מזיקים לא יגוזו. כך רש"י לומד, אבל, <אז> אבל רישיונים אחרים אומרים שהכוונה שמותר להרוג בידיים. למה כמו שאמרנו, כמו רב שמעם, לא משנה לגופו, מותר מדוי רייסה. אבל חכומים אמרו לעשות זאת בדרך שנראה כאילו הוא לא מתכוון לעשות זאת לפי תומו. דאמר רב יהודה, רויק דורסו לפי תומוי. זה דרך אגב, מביאים עוד הלכה לפי תומוי. יש רוק על הרצפה. הוא לא מתכוון למרח, פעם היה עפר על הקרקע, ולהשוות את הגומות שזה אסור מדוי רייס הזה, בואי הנה, הוא הולך לפי תומו, לא... ואפ... אפילו שממילא מתמרח, הוא לא מכוון, משום מאיסוס התירו. ועומר רב שישס נוחוש דורסו לפי תומוי. ועומר רב קטינה אקרוב דורסו לפי תומוי. ממילא אין ראייה. שרבי יאנה התיר, אולי רק לפי תומו הוא התיר, ומילא עדיין נשאר הספק האם רבי התכוון לשבח את עליוטי או לגנות אותו. מספר את הגימור אבא בר מרסה, דאו אבי בר מניומי, אבי מסקה בדי בריש גלוסה זוזי, הוא היה חייב כסף לאנשים של ריש גלוסה. והוא לא שילם, היה סיור, הביאו אותו, תפסו אותו קומץ הרלב וציירו אותו. והוא היה בביתם, כנראה הגיע השבת, אבי שודרויקה, היה רוק על הרצפה. אומה לו אמר אשגלוסה אייסו מונת תביאו איזה כלי סחיפולה תכסו את הרוק שלא נראה את זה. אומה אמר להם אבא בר מניומי לא יצריך איסו. רוי גדוסו לפיתומי. אומה לו אמר אשגלוסה צור ומרבנו הוא תלמיד חוכם שווקוו תעזבו אותו אל תצערו אותו כי הוא תלמיד חוכם. עד כאן דף קח"א